ברוך השם, אנחנו נכנסנו לפרשת שמות, ומנהג המקובלים רואים הודעות ברחבי ירושלים שזה נקרא ימי השובבים, שמות, וירא בו בשלש, בשלח וכו', ועוסקים בימים האלה בתיקון היסוד. אנשים רואים, מי שמסתובב רואה מודעות, תיקון היסוד עם הרב הזה, עם הרב הזה. אגב, רבי נחמן דיבר הרבה על תיקון הכללי. ויש שתי רמות של תיקון היסוד. יש רמה בסיסית של תיקון היסוד, שיהודי צריך להיות שמור, שהמחשבה שלו והברכה שלו, האהבה שלו, תהיה מיועדת כלפי אשתו ולא כלפי חוץ. אבל יש מושג של תיקון היסוד הכללי, מה שנקרא תיקון הכללי. הספר הקדוש שערי הורה מסביר שיש ספירת יסוד, נקרא ספירת אל חי, וגם נקרא ציון, זאת אומרת, הצינור של הברכה האלוקית שיורד מהאינסוף האלוקי, מהחסד האלוקי האינסופי, כתן חרמון שיורד על הרי ציון כשם ציווה השם את הברכה, היסוד הזה הוא עומד ובא להשפיע השפע. והשפע הזה צריך להיות מושפע כלפי השכינה, כלפי כנסת ישראל. וכשכנסת ישראל נמצאת בהיכל, אז השפע יכול לעבור לכנסת ישראל, ככה המחל מסביר במאמר הגאולה, ואז כל העולמות מתברכים, ועם ציון ממשכת הברכה, 12 נחלות, 12 אבני החושן, 12 הלחמים של לחם הפנים, 12 נחלות של ארץ ישראל, ושימום אותה עולם. אז יש ברכה. פגם הברית הכי נוראי שיש בעולם, זה שבמקום שהשפע האלוקי ירד לשכינה, אז השפחה רוצה לרשת את גבירתה. אין פגם הברית יותר גדול מזה. ולכן אומר הרמח"ל שמה שקורה זה שהסיטרא אחרא נכנסת לארמון של המלך, אז הקדוש ברוך הוא לא רוצה להשפיע שפע לקליפה, לטומאה, אז הקדוש ברוך הוא כביכול מסלק את השפע. ואז כל העולם נמצא בצער, כל העולם נמצא ביובש, וכל העולם נמצא במחלות ומגפות. הכל נובע מזה שזה פגם היסוד הכללי, שהשפע האלוקי במקום לרדת לשכינה, כביכול השפחה רוצה לרשת את גבירתה, אז הקדוש ברוך הוא, מה, הוא ייכנס, כביכול המלך ייכנס עם השפחה למיטה שלו, הוא לא יכול, אז הוא כביכול בורח מהבית. ואנחנו רוצים להשיב שכינתו לציון, להשיב שכינתו לציון, אנחנו אומרים ברוך השם, משיב שכינתו לציון, ברוך השם לכל ישראל מן העולם ועד עולם, להמשיך את הברכה, קום ברכו את השם לכולכם מן העולם ועד עולם, להמשיך את הברכה לציון. והתנאי לזה זה שכנסת ישראל תחזור לארמון. לכן, בזכות שהיהודים עולים להר בית השם והשכינה, האם רובצת על הבנים, אז זה תיקון היסוד הכללי. ואז כל העולמות חוזרים לקבל את ברכתם. לכן זה פיקוח נפש. יהיה לנו את הלוקסוס להשאיר את הקליפה, להשאיר את השפחה תחת גבירתה, תחת שלוש רגזי ארץ, תחת עבד כמלוך שפחת את ראש ביתה. ונלך עוד טיפה לעומק, זה גם הסוד של פרשת שמות. למה זה שובבים? כי בעצם בני ישראל ירדו למצרים להעלות את ניצוצות הפגם של חטא אדם הראשון. זה מובא בארי הקדוש וכו'. וגם לנו יש עבודה של קיבוץ נדחי עמו ישראל. חי בעליה והקיינו, לקבץ, להעלות את כל היהודים ובאו עובדים בארץ אשור, הידחים בארץ מצרים, השתחוו לה' והקודש לירושלים. זאת אומרת, העבודה היא לקבץ את כל הנשמות לאן? אל השכינה. ואז אנחנו מתקנים את מה? את חטא אדם הראשון. וכשמתקנים את חטא אדם הראשון, אז אפשר לחזור לגן עדן. ואיפה זה גן עדן פה? זה גן עדן. זה עץ החיים. היסוד שמשפיע על הברכה זה נקרא עץ החיים. וזה גם ארון הברית. זה תיקון הברית. מה המפתח להיכנס לגן עדן? יש לאט החרב המתהפכת לשמור על דרך עץ החיים. מה זה לאט החרב המתהפכת? אני חושב שאומר בעל הסולם, מה זה חרב המתהפכת? זה דבר קטן שהופך מרע לטוב וטוב לרע. מה? האם אתה עובד לשמה או לא לשמה? אם אתה מקבל בשביל לתת, כמו שאומר בעל הסולם, אז אתה לכבוד השם, אז הכל מתברך. אבל אם אנחנו נותנים בשביל לקבל, אז זה מתהפך. אז זאת אומרת, אתה יכול לעשות אותו מעשה, ויש פה לחת החבר מתהפכת לשמור את דרך עץ החיים. אם אתה עושה את מעשיך לכבוד השם, לכבוד השכינה, אז הכל עולה לשכינה, ואז יש ברכה בעולם. אז שנזכה בעזרת השם לתקן את חטא אדם הראשון, וכשאנחנו מתקנים, אז עם ישראל הופך להיות אדם אחד, והעולם הופך להיות אדם אחד, והלב של העולם זה פה ירושלים, והמלך והמלכה מתייחדים, כמו שאומר הזוהר הקדוש, כשהמלך והמלכה ביחד בארמון, אז כדין חטא ותא וברכן, השתקחו בכולו העלמין, כל הברכות, כל השמחות, כל החדווה וכל הרפואה נמשכת בכל העולם, ואז גם נעצרת הקורונה, כמו בזמן דוד המלך, ו...
זוכים לגלות רפואות חדשות, ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, ולחזור לעץ החיים, ליהנות מזיו השכינה, בחצרות בית השם, לחזות בנועם אדוני ולבקר בחלום בבניין בית המקדש ברב ימינו. אמן ואמן. נזכה לתיקון היסוד האמיתי. אמן.